חביבי בי. כן, ככה זה. משחקים בכדורגל כאן, כאן אצלנו במגרש. הם גירשו משם את נוח, לא, עזרו את זה. הוא עשה, הוא שם את הפסיקים במקומות אחרים לגמרי. בוא נתפוס אותם. בכוח ונתקע להם. לא, לך. יש תמיד משמעות אם הוא מזיז, אם יש פיסוק במקומות אחרים. זה נומי, היה קשה להם ללמוד את המילים? מה? היה להם קשה ללמוד את המילים? לך ותקרא את ג'ין ואודי. לא היה בעיה? ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. הזרות עושים, אם כל אחד מפליק את הטקס. וככה מדברים. רוצה בירה? לא. אני רוצה מעט, הכל מעט. אני רוצה שתבוא, שזה לא פרוזה, וזה מחולק, אז קל לזכור, מפני ש... הייתה חלוקת תפקידים? המשקל, כן. המשקל עוזר, והחריזה עוזרת, והפרטנר עוזר. אתה שיר את חולשה של בת. אוהב את החולשה של בת. זה שלח לו.
אבל לא את... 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 תראה רק את הידיים שלך. זה משה להב, זה יהודה אליאס, זאת נעמי פולני, אתם רואים כוכב נולד? רואים כוכב נולד? אתם יודעים איזה צדי צרפתי? אז היא הייתה צדי צרפתי של פעם, היא עבדה עם הגששים, עם הסיבנה, עם כל מיני כאלה, אתם יודעים מי אלה. השני, השני. פעם שהייתה פה מוזיקה יפה בארץ. היא הייתה עושה את כל הדברים. ולו שני עולות תנועים. אני מאוד מקווה. לשונות הנותב לא ידעו, בנעימות מפליגות לא הפתיע. בלילה בלילה היה הוא, מרים קול ומחריש רזיע. את ים המלאכה, המים השקעים, גלים מלח השם.
כן, לכבודך, כן, לכבודך, כן, לכבודך.